Hi, Adina. Just wanted to take a moment to wish you a very happy birthday. I think this should be a milestone for you. This year, mine is next year. Thank you for all of the wonderful times we've had together. Thank you for your support, your undying support. May you have the best birthday ever. May you have another double this milestone in your life. I wish you all great things for this year and all the years that you have beyond now. I look forward to being able to celebrate with you when we're both back in the U.S. Until then, enjoy, and again, happy birthday. עדינה יקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך, זאת יום הולדת מיוחדת, יום הולדת 60, מה שאומר שאנחנו כבר מכירות 40 שנה, וואלה זה לא הולך ברגל, מגיל 20 שהייתי בווג'ס ואת היית עשור מעליי, ואת היית המדריכה שלי, והייתה לי זכות גדולה שאת המדריכה שלי, ועד היום אני מסתכלת לך בהערצה, כמדריכה, כחברה החכמה והבוגרת שלי. אז אני ממש אוהבת אותך, עדינוש. זו הזדמנות להגיד שאני מאוד מעריכה אותך על מי שאת, על החוכמה שלך ועל הרגישות שלך, ועל כל האהבה שלך לאדם ולתרבויות, ולנסות לעשות טוב בין תרבויות, ולגשר בין קונפליקטים, ואת כל כך טובה בזה, ועשית מזה גם מקצוע, ואני בטוחה שאת גם יודעת להורות, אני יודעת, כי הייתי מדריכה, ראיתי איך עשית את הדברים בווג'ס, אז כל השנים שגם את התחביב שלך, גם הבאת אותו למעשה, ובאמת את בקריירה שלך מרצה, ובכל הנושא, התחום הדין והדק הזה של קונפליקטים, ואני ממש ככה שמחה שיש לי את הזכות להכיר אותך, ואני שמחה על כל הקייצים שאת מגיעה לארץ, ואנחנו נפגשות, ולך יש את אילי שלך, ולי את שירזי, ואנחנו גם הבנות גדלות ביחד בכל קיץ, שאנחנו נפגשות, זה מצחיק שאנחנו נפגשות גם יחד איתן, ולראות איך הם התפתחו גם עם השנים. אז באמת, מה יש לי לומר, שאת אישה מעניינת ומדהימה, והרפתקנית, ואוהבת טבע, ואדם, ורוצה שהעולם הזה יהיה יותר טוב, ורודפת צדק ממש, וזה לפעמים גם בא על חשבון הבריאות שלך, מרוב שאת כל כך רגישה ואוהבת שיהיה באמת הכל יותר טוב, שהעולם יהיה יותר טוב לחיות בו. אז אני מאחלת לך קודם כל המון שלווה ובריאות איתנה, ונחת מאילי המתוקה שלך, נחת מאמא שלך, מאחיך, מהמשפחה, שתהי תמיד מוקפת באנשים טובים וחברים טובים, ותמיד תהי משמעותית לעולם, תדעי לתת מטובך ומהידע שלך ולהעביר אותו הלאה, ותמשיכי את ההרפתקאות שלך, מאוד אוהבת טיולים ותרבויות וטבע ומדינות, שתמשיכי לטייל בעולם, תהני מזה, תעשי דברים שאת אוהבת, את גם בין היתר גם אומנית מאוד גדולה, ויש לך חוש לאסתטיקה מאוד יפה, וכאילו אפשר ללמוד ממך הרבה, אז באמת שתעשי דברים שאת אוהבת, תהני מהחיים, ושניפגש לעוד הרבה שנים. אני מאוד אוהבת אותך, שולחת לך חיבוקים ונשיקות, ושיהיה לך עשור טוב עוד יותר מקודמו, תגשימי את מטרותייך וחלומותייך, כי את כזאתי, את הרפתקנית ואת אמיצה, ואת עומדת על שלך ועושה דברים שאת אוהבת, ואת פשוט דוגמה להשראה. אז כל טוב, אוהבת אותך, שנמשיך להיפגש לפחות לעוד 40 שנה קדימה, אוהבת, נשיקות. No, she doesn't like me. Come on.
שאנחנו בני 60. ורציתי לאחל לך בריאות, שמחה, אושר, והרבה הרבה בעלי חיים. בואי שולה, תגידי שלום לעדינה, ומזל טוב. שולה. בואי, תגידי מזל טוב לעדינה. Santa Claus, come Santa Claus, yes, come Santa Claus, he's smelling that. And pick up your poop all day long, every day, okay? And give you tons of food that I tell her not to give you. Birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا إلي. يوم ولادة يوم ولادة. شوف تجيني كم هذا الغاو. Birthday to you, happy birthday, dear Edie. Happy birthday to you. Look, poo poo. Oi, אחד כבר קרה. היי עדינה, מזל טוב ליום ההולדת. נפגשנו בפעם הראשונה בגיל 14 במחנה של המד"צים, אחר כך גם במקים, ומיד היה בינינו חיבור מיוחד. החיבור הזה הפך לחיבור של 46 שנה, חיבור עמוק ומשמעותי. אז היינו צעירות, יפות, מלאות אנרגיה, יחד יצרנו בפסטיבל ערד, טיילנו באילת ובדימונה ובעוד כל מיני מקומות, ורדפנו אחרי בנים, בעיקר אחרי הירוק שלך. מאז
גם אם לא תמיד היינו קרובות פיזית, תמיד הקפדת להיות נוכחת בכל אירוע משמעותי בחיי, בחתונה שלי, בלידות, ועוד כהנה וכהנה. תמיד גם היית אוזן קשבת וחברה לחיים. אז הנה, הגעת לגיל 60, כן, לא להאמין. מאחלת לך עוד הרבה שנים של אושר, בריאות, אהבה, והכי חשוב, אולי גם יגיע אושר בעין. אז באמת, אוהבת אותך מאוד, מזל טוב, ונתראה בקרוב. I dag er det Andinas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en dag, hvad får, som hun også ønsker sig i år, og masser af chokolade og kager til. Gratulerer on the birthday.
מזל טוב עדינה, אני מאחל לך המון בריאות, אושר ושמחה, ושתמיד תשמחי ותצחקי, ותצחיקי אותנו כמו שאת תמיד עושה. תהני מהיום שלך, ממני עידן. מזל טוב עדינה, אני מאחלת לך המון בריאות, אושר ושמחה, ושכל חלומותייך יתגשמו עד 120, ושתמיד תשמחי עם המשפחה והחברים, ותהני מהיום שלך. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Hey, don't know about... היי עדינה, זה אני נתן, האחיין היחיד שלך מאטלנטה, לידיעתי לפחות. רציתי לאחל לך יום הולדת 60 שמח, מאוד שמח. זאת שנה משמעותית וחשובה לחגוג, כי את בחצי מרק עד 120, אז יש לך עוד 60 שנים טובות. אני מקווה שאני שם איתכם ושיש לי הזדמנות להגיד face to face, יום הולדת שמח, אבל במידה שלא, אני פה באטלנטה ו-6,000 miles away, מאחל לך יום הולדת מפה. מקווה שיהיה לך many good years, ושנמשיך להיות בקשר, ושיהיה לנו עוד הזדמנויות להיפגש, אלא אם זה בישראל או בווירג'יניה, לא משנה איפה. יום הולדת שמח. אהלן, עדינה, מה העניינים? באנו לברך אותך, יום הולדת. לא, יום הולדת, זה בסדר, יאללה. אנחנו באנו פה לפאב במיוחד לחגוג לך
להגיד לך מזל טוב. להגיד לך מזל טוב. גיל ה-60. נראית פחות, את מתנהגת פחות. לפעמים. ושתמשיכי לבלות ולטייל בעולם, ולהציק לאח שלך, ולבוא לבקר ולעשות חיים, ובריאות, ופרנסה טובה. ושיהיה לך בריאות, פרנסה אנחנו כבר יודעים שלא תהיה, אז אין מה לאחל. לא טוטו, שיגיע כסף מכל מיני תמצאי מקורות. איזה בן אדם עשיר. וזהו, ותבואי לבקר יותר, אבל כל פעם תקחי בחשבון איזה יום, יומיים, 3 דילי מריבות, בלגן, ביטולים וכו'. ואני מקווה ששמעת אותנו. מזל טוב. מזל טוב. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hi, Adina. Happy 60th birthday. You have finally become part of the older generation. Live your life to the fullest. Love your family the way we love you. Stay healthy and happy. Happy birthday again. I love you. Mom. יום הולדת שמח. תודה על כל מה שאת עושה בשבילי, ותודה על כל הטיולים הכיפים שאנחנו עושים ביחד. זה רק ההתחלה של המתנות וההפתעות ליום הולדת 60. יהיו עוד הרבה בדרך. Happy birthday.